הערב נכיר לכם את הפנים והסיפורים מאחורי התמונה החברתית הקשה הזו. סוזי חולה בסרטן השד, גם יעל הייתה חולה באותה המחלה, שתיהן בנות אותו הגיל פחות או יותר, אבל עתידן שונה לחלוטין. יעל הבריאה, מצבה של סוזי רק הולך ומתדרדר. למה? ליעל היה מספיק כסף לטפל בעצמה, וסוזי אין. חשבתי שהמחלה הזאת זו מחלה ויש תרופות בבית חולים וזהו, בזה נגמר הסיפור. אבל אני יודעת שכסף היום זה הכל. כי אם אין לך כסף, אז את לא יכולה לחיות, זאת אומרת, החיים לא שווים. ומה עושה בינתיים מערכת הבריאות שהייתה פעם מקור גאווה לאומי? מפריטה את עצמה לדעת ומחזקת בעקיפין את הנוסחה המבהילה שהעשירים לא רק שחיים יותר, בעתיד הם יחיו עוד יותר. זו דוגמה לחדר פרטי. אתם יכולים לראות אפילו את צורת ההגשה של האוכל, כמו בבית. חוק ביטוח בריאות ממלכתי שאמור היה להבטיח שירותי בריאות שווים לכל נפש עבר כבר יותר מ-300 שינויים, מה שלא מבשר טובות למעוטי היכולת, ועוד לא דיברנו על הירידה הדרמטית במימון הממשלתי, על העלייה הדרמטית לא פחות של הוצאות הבריאות הפרטיות. עוד רגע טוענים חוקרים רבים נהיה כמו באמריקה, שם לכ-20 מיליון איש אין ביטוח רפואי, ולכן הם לא יכולים לראות רופא כשהם מרגישים לא טוב. בעצם למה עוד רגע? זה כבר פה, עכשיו. הנה. סוזי אור היא אם חד-הורית בת 37. היא גרה בגבעתיים בדירת שיכון בת 2 חדרים. סוזי הייתה מזכירה, אבל כבר שנתיים שהיא לא עובדת. היא לא יכולה. כל זמנה מוקדש למלחמה בסרטן שלה. לפני 4 שנים בערך הרגשתי גוש בשד. עברתי ביופסיה. בישרו לי שזה 90% שפיר. בסוף התברר שזה סרטני. יעל היא בת 36 וגרה במודיעין. היא נשואה לאיש הייטק ואימא לילד בן 9. כשנה אחרי שלקתה בסרטן, עזבה מיוזמתה את העבודה הלחוצה כדי לטפל בעצמה. ביוני 2005 הובחן אצלי גידול בשד. עשיתי ביופסיה, תוך 2 או 3 הגיעה תשובה, וזה היה ברור מה זה, וישר קבעו לי ניתוח לשבועיים אחרי זה. בתחילת הדרך הטיפול לא זוכות סוזי ויעל די דומה. הצרות מתחילות אחר כך. אחרי שנה שהגעתי לבית חולים ואמרתי להם שכואב לי הגב, אז הם שלחו אותי הביתה, הם אמרו לי, את סתם היסטרית, אין לך שום דבר. חזרתי שוב ואמרתי, אני לא מוכנה לוותר. אתם תשלחו אותי לבדיקה שהיא אומנם עולה לכם כסף, אבל אני חייבת לעשות את הבדיקה הזאת. ואז שלחו אותי לפט סיטי וגילו שיש גרורות בעצמות, בעמוד השדרה. סוזי שמחזיקה רק בביטוח בריאות בסיסי של קופת חולים נאלצת להיאבק מול הקופה כדי לזכות בטיפול, גם אם הוא נמצא בסל הבריאות. גם אם זה בסל הבריאות, תמיד אני צריכה ככה להילחם ולרוץ, ועד שאני ככה לא יושבת שם ובוכה וצועקת, אז הם לא מאשרים לי. יעל, שברשותה ביטוחים משלימים ופרטיים בעלות של כמה מאות שקלים בחודש, הבינה עם מי יש לה עסק והתחילה להפעיל את כל העולם. אני בחרתי את המנתח, רופא הכירורג, את הפלסטיקאי, את האונקולוגית. החלטתי שאני רוצה ללכת לטובה ביותר ולקבל עבור עצמי את הטיפול הטוב ביותר שאפשר. המחלה אצל יעל נעצרה. אחרי כחצי שנה של טיפולים כימותרפיים היא מתחילה במאבק הבא, למנוע מהגידול לחזור. גם זה היה כרוך בתשלום גדול. באותו זמן הרצפטין ניתנה אך ורק לחולות סרטן גרורתי. זה היה לי ברור שאני את התרופה הזו לוקחת, כי התרופה הזו, לפי מחקרים, מורידה את הסיכון של לשנות המחלה בעתיד בלמעלה מ-50%, שזה המון. וכל אמפולה כזאת עולה 13,000 שקל. ישר פניתי לחברת הביטוח והם אישרו לי את התרופה. אצל סוזי, בנוסף לגרורות בעצמות, התגלו גם גרורות בכבד. זה היה בתל השומר, הגעתי לרופא בשם דוקטור ברגר. הוא אמר שיש תרופה שיכולה לעזור לך ויכולה להאריך את החיים שלך, רק מה שזה עולה, זה עולה הרבה כסף. זה עולה הרבה כסף, ואם יש לך כסף, אז את יכולה בעצם לצאת למלחמה. ואם אין לך כסף, זה בעיה. החלטתי שאני פשוט אין לי מה להתבייש, זה או לחיות או למות. וסוזי אכן יוצאת למלחמה, ביתה כל הזמן לצידה. במקום להשקיע את משאביה הפיזיים והנפשיים בהחלמה ושיקום, היא יוצאת להשיג כסף. המטרה, 20,000 שקל בחודש. הגענו לחברים, לאנשים הכי מקסימים שפגשתי, שלום יחיאל. כן, זאת הבת שלי. יעל, שלא נזקקת לתרומות, כבר מתחילה את תהליך השיקום. 7 חודשים אחרי הניתוח הראשון,
הניתוח של הכריתה, התחלתי בתהליך השחזור. רציתי את הפלסטיקאי הספציפי, מישהו מהדסה, כדי שהוא ינתח אותי, ולכן הפעלתי את הביטוח הפרטי. ומכבי בעצם, מה שהם כיסו בכל זה, זה תאימי אשפוז. בביטוח פרטי היא תקבל את כל מה שהרפואה יכולה להציע, והרפואה יכולה להציע הרבה מאוד. בביטוחים המשלימים של הקופות זה עוד שכבה, אומנם קצת יותר נמוכה, אבל למי שאין ביטוח משלים, מה איתם? ימותו, חלקם ימותו. רגע, אני נמצאת במצב שהכסף הולך ועומד ונגמר. ואני פוחדת שאני ככה אהיה במצב ממש חסר אונים, כי כמו שאמרתי, איבדתי את כל הכלי נשק. אני רוצה להמשיך לחיות בשביל הילדה שלי, אני בעצם מגדלת אותה לבד. אני נורא פוחדת שתצטרך להישאר ככה בלי אמא. שעת בוקר, עמיד רחוב במרכז פתח תקווה. הבת ספיר יוצאת עם חברים למבצע התרמה מאולתר. המטרה, להציל את אמא. שלום, את מעוניינת לתרום לאמא שלי שחולה בסרטן והיא צריכה טיפול דחוף? זאת אמא שלי שחולה והיא צריכה טיפול דחוף בארצות הברית, שהוא רק בא מארצות הברית ואין אותו בסל הבריאות. שלום, לתרום לאמא שלי? מעוניינת לתרום לאמא שלי שחולה בסרטן? חייה של אמא של ספיר חולה בסרטן העצמות. כמה שאת יכולה לתרום? את מעוניינת לתרום לאמא שלי שהיא חולה בסרטן והיא חייבת טיפול דחוף ב-20,000 שקל כל חודש? כן, תודה רבה. גם מה שיש. תודה רבה. כאן יש 700. בסביבות 1,000 שקל ביחד. הסברתי לאנשים שזאת אמא שלי, אני חושבת שכל אחד חשב לעצמו כמה אמא שלו חשובה לו, ואם הוא יאבד אותה אז... 1,000 שקלים יממנו לסוזי עוד יום וחצי של תרופה. בשביל ספיר זה אומר עוד יום וחצי עם אמא מתפקדת. עד שחליתי לא ידעתי שכסף הוא באמת כלי למחלה. חשבתי שהמחלה הזאת זה מחלה ויש תרופות בבית חולים וזהו, בזה נגמר הסיפור. אבל אני יודעת שכסף היום זה הכל. כי אם אין לך כסף, אז את לא יכולה לחיות, זאת אומרת, החיים לא שווים. לעשות ביטוח פרטי. זה חשוב, וזה יכול להציל את החיים. אני לא יודעת להגיד אם זה מה שהציל את החיים, כי כמובן שהיו טיפולים וייעוצים, וקיבלתי טיפול גם בסיסי שהמדינה נותנת, אבל זה חשוב, זה חשוב גם לצורך השקט הנפשי הזה, זה שווה את כל שקל. יעל, שכאמור החלימה מהסרטן, הולכת עדיין לביקורת כל כמה חודשים אצל הרופאה שלה. גם זה נעשה במימון הביטוח המשלים. ומה יהיה על סוזי? הגרורה בכבד נעצרה בעקבות הטיפול באבסטין, ולכן ספיר תמשיך לקבץ נדבות בשביל אמא. 1,000 שקלים אחרי הכל, פירושם עוד יום של חיים, ביחד עם אמא. לראות את הילדה שלי ככה יושבת במיטה ואומרת, אמא, תחייכי כבר.